שיחה, סיפור של רבי נחמן, בספר סיפור המעשיות, הסיפור הראשון, איך קוראים לסיפור? מעשה מעבדת בת מלך. מה זה אומר מעשה מעבדת בת מלך? מעשה בבת מלך שלך לאיבוד. זה הסיפור. ענה ואמר, בדרך סיפרתי מעשה שכל מי שהיה שומע, היה לו הרהור תשובה. רבי נחמן אמר, בדרך, שנסעתי בדרך, סיפרתי סיפור, שכל מי שהיה שומע את הסיפור הזה, היה לו הרהור תשובה. מה זאת אומרת? הוא שקל לחזור בתשובה. חשב על האופציה, אולי נחזור בתשובה. מה יכול להיות? יש רב אחד שהוא מאוד כעס על זה שרבי נחמן אמר שכל הרהור תשובה שיש בעולם זה ממנו. רבי נחמן אמר, כל הרהור תשובה שיש בעולם, כל מי שבעולם שחושב לחזור בתשובה, זה ממני. זה בא ממנו. והרב הזה כעס, אבל למה רבי נחמן אומר שזה בא ממנו? כי זה כאילו מתחרה בו, כי הוא זה שמחזיר בתשובה. אבל מה האמת האמיתית? שכל הרהור תשובה שיש בעולם בא מרבי נחמן. למה? שאלה אחרת. עכשיו, מה זה נקרא הרהור תשובה? מה זה נקרא הרהור תשובה? הרהור תשובה כוונה לחזור למקום... מה זה הרהור תשובה? הכוונה להגשים את החלום שלך. ללכת אחרי רצונותיך. הרהור תשובה הכוונה לשוב לרצון המקורי. יש כאילו נגיד בן אדם שבורח מהרצון שלו, ויש הרהור תשובה. מה זה הרהור תשובה? אתה מערר, אולי אני אחזור בתשובה, אולי אני אתמסר לעצמי, אולי אני אלך אחרי הרצון שלי עד הסוף. זה נקרא הרהור תשובה. אוקיי? מעשה במלך אחד, שהוא לו 6 בנים לבת אחת. המלך הוא לו 6 בנים בת אחת, ואותה הבת הייתה חשובה בעיניו מאוד. הייתה לו בת שהייתה מאוד חשובה בעיניו. היה מחבבה ביותר, והיה משעשע עמה מאוד. פעם אחת היה מתוועד עמה ביחד באיזה יום. היה איתה ביחד באיזה יום, ונעשה ברוגז עליה. הוא כאילו כעס עליה, ונזרקה מפיו דיבור. שאלו טוב ייקח אותך. כאילו, לכי לעזאזל כזה, אוקיי? בלילה הלכה לחדרה, ובבוקר לא ידעו איך אני. יש? והיה אביה מצער מאוד. אבא שלה היה מאוד מצטער. והלך לבקשה אנה ואנה. אז אבא שלה הלך לחפש אותה פה ושם. עכשיו זה בעצם הסיפור על האדם עצמו. שהאדם עצמו יש בתוכו משהו שהלך לאיבוד, שם מתחילים לחפש. כאילו החיפוש שאתה מחפש את עצמך בעצם. עמד השני למלכות, מחמת שראה שהמלך מצטער מאוד. מה זה אומר עמד השני למלכות? הכוונה המשנה למלך, הסגן של המלך. ראה שהמלך מצטער מאוד. וביקש שיתנו לו משרת וסוס ומעות על הוצאות. אמר, תביאו לי עוזר וסוס וכסף ואני אלך לחפש אותה. והלך לבקשה. והיה, אז מי חיפש אותה? המלך או המשנה למלך? המשנה למלך. מה השכל שבדבר? השכל שבדבר שרבי נחמן בעצם אומר לך שבתוכך יש מקום שהוא מלך ושהוא לא הולך לחפש את הבת שלו. מי שעוזר למלך למצוא את הבת שלו זה משנה למלך. כאילו השכל היחסי עוזר לך למצוא את עצמך. אבל השכל המוחלט הוא כאילו לא מחפש. הלכה שתלך. משהו כזה. למרות שכתוב שהמלך היה מצטער, אבל בסיפור על, בסיפור על הקבצנים, בסיפור ה-13 על שיבת הקבצנים, רבי נחמן אומר שהמלך אמר לבן שלו, אני רואה שיום אחד אתה לא תהיה מלך, והוא אומר לו, ואני מבקש שתהיה שמח גם כשאתה לא מלך. ואם אתה תהיה שמח גם כשאתה לא מלך, אני אהיה שמח. אבל אם אתה לא תהיה שמח כשאתה לא מלך, אני גם אהיה שמח כי לא מגיע לך להיות מלך. כאילו כמו אלוהים אומר לך, תקשיב, מבחינתי זה בכל מקרה בסדר, אבל אם תהיה שמח זה יהיה עוד יותר טוב. מה שבעצם אמרנו שיש בתוך האדם כוח שמחפש וכוח שלא מחפש. עכשיו, היה מבקשה מאוד זמן מרובה עד שמצאה. רבי נחמן אומר לנו כזה דבר, היה מבקשה, המשנה למלך ביקש זמן מרובה מאוד את הבת מלך עד שהוא מצא אותה. אני אופטימית. נכון, מה שיהרוג אותך זה אופטימיות. וזה טוב שזה יהרוג אותך. אתה מספר איך ביקשה עד שמצא. עכשיו רבי נחמן מספר איך, איך המשנה למלך חיפש את בת המלך עד שהוא מצא אותה. והיה הולך אנה ואנה זמן רב. המשנה למלך היה הולך
מה זה אנה וענה? מה הכוונה? הולך לכל מיני כיוונים, לא במובן, לא, לא בפירוש המילולי, מה הרעיון? אנה וענה, הכוונה מחפש כל מיני אופציות, מחפש פה, מחפש שם. איפה, כאילו, הוא לא הלך לפי מפה מסוידרת, זה לא שאלו איזה מפה, התחיל לחפש, אמר, בוא נחפש. היה מוגר ומבולבל. כן, בוא נחפש. ואולך אנה וענה זמן רב, ובמדבריות, ובשדות, וביערות, והיה מבקשה זמן רב מאוד. מה זה אומר בדימוי? שהוא לא חיפש אותה רק, רק בעיר, חיפש אותה במדבריות, בשדות, ביערות. מה זה אומר בדימוי? מה לך זה אומר? אם אומרים לך על מישהו שאלה לחפש את בת המלך במדבריות, בשדות, ביערות, מה זה אומר? איזה חוויה רגשית קופצת לשומע כשהוא שומע את הדימוי שהמשנה למלך חיפש את בת המלך במדבר, בשדות וביערות. איזה חוויה קופצת לך? מה מייצג? מקומות שמחוץ לחברה. כל מיני רעיונות, מדבריות, מה זה מדבריות? כאילו מקומות שאתה יכול למות שם, מקומות מפחידים, מקומות שיש שם חיות רעות, מקומות שאתה לא יודע איך תצא משם, שם הוא חיפש אותה, כאילו חיפש אותה בכל מקום, יש בן אדם שאומר לו בוא תחפש, הוא מחפש רק בעיר. כאילו במקום לא ודאי. בדיוק, אבל במקומות גם מפחידים. כמו אני אומר לך, לכי תחפשי ביערות, בג'ונגלים. איפה בג'ונגלים? לא, בג'ונגלים, תעברי אבן אבן, תבדקי. והיה הולך במדבר. עכשיו בדימוי, מה זה מדבר? תכף גם נראה פה בסיפור ש... שבמדבר הכוונה היא במקום כאילו נטוש, שאין שם אנשים. זאת אומרת שהחיפוש אחרי האושר, לפעמים האושר נמצא במקומות שאין שם אנשים. זאת אומרת, מה זה הכוונה במקומות שאין שם אנשים? הכוונה בצורת חשיבה שאנשים לא חושבים אותה. יש? וראה שביל אחד מן הצד. והיה מיישב עצמו. כאילו הוא היה בתוך המדבר, הוא היה שביל כזה. והיה מיישב עצמו, מה זאת אומרת היה מיישב עצמו? הכוונה חשב ביישוב הדעת, כאילו חשב בהיגיון, בוא נחשב בהיגיון. באשר שאני הולך כל כך זמן רב במדבר, ואיני יכול למוצאה, אני הולך המון זמן במדבר, אני לא יכול למצוא את בת המלך הזאת, אלך בשביל הזה, אולי אבוא למקום יישוב, בוא נלך בשביל הזה, אולי נגיע לאיזה מקום יישוב. אבל תשימו לב לניסוח של רבי נחמן, ראה שביל אחד מן הצד, כאילו ראה כזה סמטה בתוך המדבר, אתה נמצא באיזה מדבר, אתה איזה שביל, אתה אומר, בוא, אולי אם אני נמצא בשביל הזה, אולי בשביל הזה הוביל אותי למקום יישוב. והיה הולך זמן רב. אחר כך ראה מבצר, וכמה חילות היו עומדים שם סביבו. פתאום, כשהוא בתוך המדבר, הוא הלך בשביל הזה, הלך, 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 פתאום הגיע לזה מבצר. עכשיו, זה לא מבצר פתוח, כי מבצר שיש סביבו שומרים, אנשים, בדימוי, מה בדימוי? מה זה החיילים והשומרים? אתה כאילו רואה איזה משהו כזה, אתה אומר, אולי בת מלך יצאת שם, יש לך מסעים שומרים, אבל אתה לא יכול להתקרב, אתה לא יכול להתקרב, יש פה שומרים, חיילים. והמבצר היה נאה ומתוקן ומסודר מאוד עם, עם החיילות. זאת אומרת, זה כאילו המבצר כזה, משהו, מה זה אומר בדימוי באנלוגיה? שהבן אדם יש בתוכו תהליכים, שהם מסודרים, כאילו מדויקים, זה לא סתם, אבל מסביב יש לך חיילים, שאתה לא יכול להיכנס פילים להבין. יש כאילו בתוך הבן אדם דברים, שהם כמו מבצר, שהם כן מסודרים וכו' וכו', אבל יש לך חיילים שאתה לא יכול להיכנס. והיה מתיירא מפני החיילים, פן לא יניחו להיכנס. זאת אומרת, המשנה למלך הזה פחד מהחיילים, שלא ייתנו לו להיכנס. והיה מיישב עצמו. מה הוא חשב בהיגיון? מה אמר? אלך, מה נעשה? אמר, אותה מפחד, אולי החיילים לא יתנו להיכנס. אמר, רגע, רגע, בוא ננסה. בוא ננסה, מה אנחנו? בוא ננסה. ושיב הסוס, והלך למבצר. והיו מניחים אותו, ולא יקבעו כלל. זאת אומרת, קודם כל, סבור, הדרו חיילים, אמר, אולי הם לא יתנו להיכנס. אמר, בוא ננסה. השאיר את הסוס, ודווקא נתנו לו להיכנס. ולא עקבו כלל, לא רק שהם לא מנעו ממנו, אפילו לא עקבו אותו. למה? כי הוא החליט שהוא הולך להיכנס. עכשיו שימו לב לדימוי מעניין, שרבי נחמן אמר, והשאיר הסוס. מה זאת אומרת השאיר הסוס? הכוונה, אם אתה רוצה להיכנס למבצר, צריך להשאיר את הסוס בחוץ. מה הכוונה הסוס? הסוס הכוונה החומריות.
הגשמיות, המרדף אחרי השיגונות. תשאיר את הסוס בצד, בוא תיכנס אתה. כי אם אתה תבוא עם הסוס, לא יתנו לך להיכנס. והוא הולך מחדר לחדר, בלי עיכוב. מה זה נקרא הולך מחדר לחדר? הכוונה שהאדם עצמו, כשהוא מחפש את עצמו, הוא הולך מחדר לחדר. מה זאת אומרת? הוא כל פעם מבין עוד הבנה, ועוד הבנה, ועוד הבנה. נופל לו הסימון, ואז פתאום נכנס לו עוד הסימון, פתאום נופל לו עוד הסימון. זה כמו חדרים, כאילו בהבנה, אתה מבין משהו, אז פתאום מתוך ההבנה הזאת, פתאום נבין עוד משהו. אתה מבין עוד משהו, מבין עוד משהו, כאילו מחדר לחדר. רק שאלה, כל הסיפורי מעשיות זה הכל דימויים? כן. הכל דימויים? כן. אנחנו דילגנו על ההקדמה. אם היינו קוראים את ההקדמה, היינו קוראים שכל הסיפורים האלה זה רק דימויים. הכל זה דימויים והכל זה משל הנמשל. ובבוא היום, את תביני שכל העולם הזה זה דימויים. לא רק הסיפורים האלה זה דימויים, גם שאת קוראת עיתון, זה רק דימויים, זה לא באמת. רק דימויים. אוקיי. והיה, כמו לדוגמה שדיברנו על החומת מגן הזאת, אז זה רק דימויים, זה דימויים, זה דימוי כזה, דימוי כזה. אוקיי, והיה מיישב עצמו, אוקיי. הוא הולך מחדר לחדר בלי עיכוב, ובא לפלטין אחד. מה זה בא לפלטין? הוא כאילו פתאום בא לאיזה ארמון, וראה שישב שם המלך באתרה, הוא ראה מלך יושב עם כתר, וכמה חיילים שם, וכמה משוררים בכלים לפניו, והיה שם נאה ויפה מאוד. והמלך, ואף אחד מהם, לא שאלו כלל. כאילו הוא בא, ראה את המלך. אז אף אחד לא שאל אותו כלום. הראה שם מעדנים ומאכלים טובים, ועמד ואכל, והלך ושכב בזווית לראות מה נעשה שם. מה זאת אומרת? הבנם כאילו רואה איזה ארמון. רואה שם מלך עם כתר, עם אוכל, ועמד ואכל. מה זה ועמד ואכל? הוא כאילו הזדהה עם האינטרס שלהם, הוא לקח מהם משהו. מה שלבדנו דיל מה שקליט מדי מנהיו, לקח מהם משהו, אכל מהם, נהנה. אבל שימו לב לדימוי, הלך ושכב בזווית לראות מה נעשה שם. מה זאת אומרת? הוא אמר בוא נתבונן מבחוץ. עכשיו מי זה המלך הזה? בסיפורים זה נקרא המלך האכזר. זה המלך מאוד אכזרי, שכלפי חוץ, היה לו הכל בבית, יש לו כסף וזה וזה, הכל יש לו, עם כתר ומעדנים ומאכלים טובים, ושמי זה המלך האכזר לצורך עניין? שכל. העולם הזה זה סוג של מלך אכזר, כאילו הוא נותן לך הכל, קח כל מה שאתה רוצה, הכל. אבל המשנה למלך מה עשה? קודם כל הוא אכל מהמאכלים של הזה, שימו לב, הלך ושכב בזווית לראות מה נעשה שם. מה זה נקרא? הוא כאילו שכב כזה בצד, אמר, בוא נראה מה קורה פה. מה זה אומר בדימוי? שכאילו הוא יצא החוצה, כאילו יש את החי את החיים, כאילו צא החוצה רגע, תנסה לראות בחוץ מה הולך פה. כאילו, לא שאתה בתוך זה, לך תשכב בזווית, כאילו לך לזווית, לפינה הכי רחוקה, ומשם תנסה להסתכל, כאילו תצא החוצה מהחיים שלך, תנסה לראות אותנו בחוץ. תנסה לראות מה קורה פה בסיפור הזה, מה זה הארמון הזה, מה קורה פה בכלל. וראה שהמלך ציווה להביא את המלכה. המלך אמר, תביאו את המלכה. והלכו להביא אותה. היה שם רעש גדול ושמחה גדולה. המשוררים היו מזמרים, המשוררים מאוד, באשר שהביאו את המלכה. והעמידו לה כיסא, הושיבו אצלו ולקחו כיסא ושמו את המלכה ליד המלך. והיא הייתה הבת מלך הנ"ל. את מי הוא ראה שם פתאום? את מי הוא ראה אצל המלך הזה? בת המלך. והוא הראינו השני למלכות ראה והכירה. הוא הכיר אותה, ראה זאת בת המלך. עכשיו לכאורה, לכאורה, היא מלכה. היא מאושרת, אמורה להיות מאושרת. היא מלכה, יש לה בעל שאוהב אותה, ומשרתים, ותזמורת, וכלי כסף, וכלי זהב, ומעדנים, ומאכלים, וחיילים, לכאורה, הכל טוב. אחר כך הציצה המלכה, וראתה אחד ששוכב בזווית והכירה אותו. מה זה אומר בדימוי? מי זה המלכה הזאת? המלכה, בת המלך, סליחה, בת המלך שפה היא המלכה, הכוונה שבתוך האדם יש את המקום הפנימי שמחפש, הנשמה, החיפוש הפנימי, שכאילו בת המלכה, בת המלך, רואה שבתוך הבן אדם יש את המקום שמחפש להוציא אותה. זאת אומרת, בתוך כל אדם, יש את בת המלך שהלכה לאיבוד, שזה כאילו העושר המוחלט הלך לאיבוד, השמחה המוחלטת, האהבה המוחלטת, מה שזה לא יהיה, ויש את המלך
שהוא אומר, אני לא מרוצה מהמצב, אבל לא הולך לחפש. ויש את המשנה למלך, שזה השכל, שאומר, אני אלך לחפש את בת המלך. וראתה אחד ששוכב בזווית והכירה אותו. זאת אומרת, היא כאילו, מה שזה בעצם אומר, שיש בתוך הבן אדם תהליך פנימי, שהוא כאילו רואה שאתה מחפש אותו, ואז הוא כאילו מודע לזה שאתה מחפש. זאת אומרת, העושר רואה שהשכל מחפש אותו. ועמדה בכיסאה, וקמה אליו, והלכה לשם, ונגעה בו, ושאלה אותו, אתה מכיר אותי? אתה יודע מי אני? והשיב להן, אמר לה, כן, אני מכיר אותך. הן, אני מכיר אותך, כן, אני מכיר אותך. את היא הבת מלך שנעבדה. זה כאילו בדימוי שהבן אדם אומר, כן, אני יודע, אני מחפש אותך. עכשיו, מה זאת אומרת, אני מחפש אותך? לכאורה, הוא כבר מצא אותה. מה זה אני מחפש אותך? אלא מה? שהוא בעצם רוצה להוציא אותה, רוצה להוציא אותה. ושאל אותה, עכשיו, מה זה בעצם אומר? זה אומר שבתוך כל הבן אדם עצמו, כשבן אדם מתחיל להתבונן פנימה, והוא הולך במדבריות, בשדות, ביערות, וכו' וכו' ומחפש, והולך זמן רב, ונה ונה ונה, אז הוא מגיע למצב שהוא פתאום רואה את בת המלך. מה זאת אומרת רואה את בת המלך? רואה את בת המלך, הכוונה היא שהוא בעצם מצליח לראות מה הוא מחפש. עכשיו, הוא עוד לא הוציא אותה, הוא עוד לא הבין את הכל, אבל הוא כאילו ראה, אמר, זה הכיוון, יש פה איזה משהו. ושאל אותה, איך באת לכאן? המשנה למלך שאל את בת המלך, תגידי לי, איך הגעת לכאן? והשיבה, באשר שאבי המלך נזרק מפיו דיבור הנעל, שכשאתה עם אבא שלה, אבא שלה אמר שהלא טוב ייקח אותך, וכאן המקום הזה הוא לא טוב. זאת אומרת, למרות שכלפי חוץ זה נראה וזה טוב ומשרתים וכו' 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 וכו', אמרה לו, כאן המקום הזה הוא לא טוב. עכשיו, מה רבי נחמן בעצם בא להגיד בדימוי? מה רבי נחמן אומר בדימוי? הוא אומר שכלפי חוץ, בת המלך, מי זה בת המלך? הרצון של הבן אדם, כלפי חוץ, יש לו מעדנים ומאכלים טובים, ושמחה גדולה ומשוררים, ויש לו כתר, ואומרים לו, בוא תשב ליד המלך וכו' וכו'. אבל באמת, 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 כשהשכל, המשנה למלך הרבה פעמים זה השכל. כשהשכל שואל את בת המלך, מה קורה? היא אומרת לו, המקום הזה הוא לא טוב. זה כאילו נכון שאני נראית אצל מלך, אבל היא בעצם נמצאת אצל השטן. זה בדימוי, מה שקראנו פעם קודמת, שיש שני פלטין, שתי ארמונות, שבאחד יש מלך, באחד יש עבד, וזה נראה אותו דבר, אבל זה בכלל הארמון של העבד. יש גם בסרטים מצוירים, שלפעמים כאילו מעבירים אותך לעולם אחר, וזה כאילו עולם מקביל כזה, וזה בכלל עולם מחושף, וכאילו עושים לך כאילו הכל טוב ויפה וזה וזה, ואם אתה תגיד, טוב, אני רוצה להישאר פה, עכשיו תראה כמה זה, משהו כזה. וסיפר לה, אז בכל מקרה, אמרה לו, אבי המלך נזרק מפיו דיבור הנעל, וכאן המקום הזה הוא לא טוב. אמרה לו, העולם הזה שבו אני נמצאת הוא לא טוב. וסיפר לה, אבל כל זה, שימו לב, כל זה קרה כשהוא שכב בצד בזווית. מה זה אומר בדימוי? שהוא קודם כל הניח את הסוס, כאילו עזב את המרדף אחרי הסוס, שכב בצד, זאת אומרת, הוא ניסה כאילו לקחת כמה שיותר רחוק, כאילו לקבל פרספקטיבה כמה שיותר מקיפה על החיים. וסיפר לה שאביה מצטער מאוד, ושהוא מבקשה כמה שנים. אמר לה, תודעת, אבא שלך מצטער ומבקש לך כבר הרבה שנים. ושאל אותה, איך אני יכול להוציא אותך? אמר לה, איך אני יכול להוציא אותך מפה? נכון שזה נראה שטוב לך פה, אבל את לא באמת מרגישה בבית. איך אני יכול להוציא אותך? אמרה לו, שאי אפשר לך להוציא אותי, אתה לא יכול להוציא אותי, כי אם כשתהיה בוחר לך מקום, ותהיה יושב שם שנה אחת, אתה צריך לבחור לך מקום ולשבת שם שנה אחת, ומה תעשה בשנה הזאת? וכל השנה תתגעגע אחרי להוציא אותי. מה אתה צריך לעשות כדי להוציא את בת המלך? להתגעגע. עכשיו, שתבינו, להתגעגע זה אחד הדברים הכי כיפים, מצד שני זה גם אחד הדברים הכי אכזריים. כי הגעגוע זה אחד הדברים שאוכלים אותך.
ואתה גם לא בטוח שתוציא את בת המלך. זה כאילו מראה מה שרבי נחמן בא להגיד, שהדרך להוציא את בת המלך, הדרך להגיע לאושר המוחלט, או להגיע לדבר האולטימטיבי, או מה שזה לא יהיה, זה על ידי געגועים. כאילו רצונות. תרצה, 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 עד שזה יקרה. מה שהוא בא להגיד, כאילו זה לא פעולה. אתה לא צריך, טוב, מה אני אעשה כדי להוציא את בת המלך? לך, תביא חיילים ותכבשו. חבל לך על הזמן. צריך להוציא אותי, תוציא אותי מפה רק עם געגועים. וכל השנה תתגעגע אחרי להוציא אותי. שימו לב עכשיו מה אמרה לו, ובכל זמן שיהיה לך פנאי, תהיה רק מתגעגע, מבקש, רק מתגעגע ומבקש ומצפה להוציא אותי. מה אמרה לו? אתה צריך לבדוק. כל פעם שיש לך רגע פנוי, מה אתה צריך לעשות בזמן הפנוי שלך? אוקיי, מה אתה עושה בזמן הפנוי? מה אתה עושה? מתגעגע, מבקש ומצפה להוציא אותי. כאילו שב ותחשוב איך אני מוציא את בת המלך. אני רוצה להוציא את בת המלך. זה מה שאתה צריך לעשות. זה הכל. ששירה? כן. אבל אנחנו פה מדברים הרבה פעמים על הבנה. מדברים כל כך על רצון. פה היחס. קודם כל, כמה דברים. דבר ראשון, בסוף הסיפור כתוב משפט כזה. כתוב, כי צריך לשום שכל וחוכמה להוציאה. בסוף, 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 אחרי כל מה שהוא עבר, הוא גילה שבשביל להוציא את בת המלך צריך שכל. אבל זה, זאת אומרת, נכון, בסוף צריך שכל. לא צריך געגועים, צריך שכל. אבל מצד שני אני אומר לך, שהדרייב שלך לנסות להבין זה געגועים. זאת אומרת, ככל שאתה יותר מתגעגע, ככה יש לך יותר מוטיבציה לנסות להבין. אתה אמרת שזה לא סותר? כן. מה נותן לך את הדרייב לשבת מבוקר עד ערב לנסות להבין? הגעגועים. עכשיו, זה כמו שתשאל, נגיד לדוגמה, אם אתה מתגעגע, אז מה אתה צריך לעשות תוך כדי שאתה מתגעגע? אז תוך כדי שאתה מתגעגע, אתה צריך לנסות להבין. אבל בעיקרון, הגעגוע הוא חלק חשוב, כי בסופו של דבר, זה גם די מתיש, המרוץ הזה או המרדף הזה, אבל הגעגוע זה מה שנותן לך את הדרייב. זה כמו נגיד מרקו, שחיפש את אמא שלו, הוא מאוד התגעגע, אז הוא הולך, עד שימצא. אבל אמרה לו עוד דבר, ותהיה מתענה, אתה גם צריך לעשות תעניות, וביום האחרון מהשנה, תהיה מתענה ולא תישן כל המעט לעת. מה זה נקרא? 24 שעות, אל תאכל ואל תישן. והלך, כאילו, תראה שאתה באמת רוצה אותי. והלך ועשה כן, עשה את זה. תבינו כמה משנה למלך אהב את המלך ורצה שבת מלך תחזור לאבא שלה. ובסוף השנה ביום האחרון היה מתענה ולא היה ישן. ועמד והלך לשם. והיה רואה, איפה הלך לשם? הלך לכיוון המבצר להוציא את בת המלך. והיה רואה אילן, תקשיבו את הסיפור, כסיפור מתפתח, עלילה מתפתחת עכשיו. והיה רואה אילן, ועליו גדלים תפוחים נעים מאוד. והיה מתאבל עיניו מאוד, כמו בסיפור על אדם הראשון. ועמד ואכל משם. מה אמרה לו? אל תאכל. ועמד ואכל משם. ותכף שאכלת תפוח, נפל וחטפתו שינה. והיה ישן זמן רע, זמן מרובה מאוד, והיה משרת מנער אותו ולא היה נאור כלל. מה רבי נחמן בא להגיד? הוא בא להגיד שבתוך כל בן אדם יש את המקום שמחפש את בת המלך, ויש את המקום שעושה, מתגעגע אחריה, ועושה תעניות, עושה הכל, ואיכשהו בא להוציא את בת המלך, הביאו לו תפוח. עכשיו, אתה שנה שלמה צם, ומתענה, ומתגעגע, מה קשה לך? תחכה עוד 24 שעות. לא, אומר, זהו, התפוח שבר אותי. זה כאילו מראה את האבסורד, שבינם כאילו מתקרב, כאילו, הנה, עוד טיפה, תן טיפה אחת פוש, שהוצאת את בת המלך. אבל האינסטינקט של הבן אדם, לקחת את התפוח. עכשיו, לקח את התפוח, גם אכל מהתפוח, אמרה לו לא לאכול אכל, גם נפל לשינה, אמרה לו לא לישון ישן, ויותר גרוע מזה, לא רק תגידו נרדם לחמש דקות והתעורר, והיה ישן זמן מרובה מאוד. עכשיו, הוא היה כל כך ישן עמוק, שהיה המשרת מנער אותו, קום, קום, ולא היה נאור כלל. מה הכוונה היה המשרת מנער אותו? הכוונה היא שבתוך הבן אדם, יש בתוכו משרתים, זאת אומרת, יש שכלים קטנים, שמנסים להעיר אותך, תבין, תבין, תבין. הבן אדם לא נאור. כאילו הוא שומע עוד וידאו, עוד הרצאה, עוד זה, עוד זה, והוא לא מצליח להתעורר, לא מצליח המוח, לא תופס את הדבר. למה? כי הוא ישן, כי הוא אכל מהתפוח.
כאילו יש בתוך הבן אדם את המקום שמאוד מתגעגע ורוצה וכו' וכו', אבל יש את המקום שלא עמד בפיתוי, אכלת את הפוח, ועכשיו, עכשיו אפילו לא משרת, כי רבי נחמן אומר, החוכמה, יש דבר שנקרא משרתי החוכמה. השכלים מנסים להעיר אותך ולא מצליחים להעיר אותך. אחר כך, הקיץ משנתו. הבן אדם הקיץ, ריכוז, הבן אדם הקיץ משנתו, ושאל את המשרת, היכן אני בעולם? עכשיו, מה זה אומר, היכן אני בעולם? זאת אומרת, זה מצב שלפעמים בן אדם מתעורר, היכן אני בעולם? מה אני עושה פה בכלל? איך הגעתי לפה? מה? היכן אני בעולם? מי אני? מאין באתי? לאן אני הולך? היכן אני בעולם? זה, וסיפר לו המעשה, זאת אומרת שהוא כל כך היה בשינה עמוקה, שכשהוא התעורר, בכלל שכח מה הוא חיפש מלכתחילה. הוא בכלל שכח שהוא היה בת המלך, ושהוא בארמון, הוא בכלל שכח את הסיפור, ושהוא ראה בת המלך, אמרה לו, אל תצום, ושהוא נפל עם התפוח, אז הוא שכח את זה. אז המשרת, ואז שהוא קם, היכן אני בעולם? רגע, מה אני עושה פה? איפה הגעתי לפה? וסיפר לו המעשה. היינו, המשרת סיפר לשני למלך המעשה ואמר לו, שאתה ישן זמן מרובה מאוד, זה כמה שנים, ואני הייתי מתפרנס מהפירות. אמר לו, כאילו אני אכלתי ככה למה שיש. מה זה נקרא? בדימוי, שאתה תמודה אומר לך, אתה יודע, אני לא באמת נהנה, אני נהנה רק מהפירות, אני נהנה רק מהרשימו של הטוב שנשאר בצמצומים. והיה מצער עצמו מאוד. אז מה קרה משנה למלך? היה מתחיל להצטער, מצטער מאוד. והלך לשם ומצא אותה. אז מה עשה משנה למלך? קם, הלך לארמון ומצא על פעם את בת המלך. והייתה מצטערת לפניו מאוד. כאילו באת באותו היום, היית מוציא אותי מכאן. ובשביל יום אחד איבדת. כאילו היית נשאר עוד קצת, עם הפחד, עם השריפות, עם מה שזה לא, אם היית עוד קצת נשאר פנימה, היית מוציא את בת המלך. ובשביל יום אחד איבדת. כאילו כבר עשית את כל הדרך, הגעת עד פנימה, לא, יש לי איזה תפוח שם, אני רוצה לאכול בורקס. אומנם, שלא לאכול זה דבר קשה מאוד, בפרט ביום האחרון, אז מתגבר היצר רע מאוד. זאת אומרת, כאילו איך שאתה מגיע לסוף, היצר רע מתגבר עוד יותר, אני אגיד לך, לא, אתה חייב, אתה מוכרח. היינו שבת מלך אמרה לו שאתה תקל עליו העזרה, ולא יהיה מוזר שלא לאכול, כי הוא דבר קשה לעמוד בו. בכן, אמרה לו, טוב, עכשיו אני, עכשיו נעשה תרגיל חדש. בכן, תשאו לבחור לך מקום, אז יושב גם כאן שנה שלמה כנל. ביום האחרון תהיה רשאי לאכול, מותר לך לאכול. מה זאת אומרת מותר לך לאכול? מותר לך ללכת אחרי הגשמיות, רק שלא תישן, ולא תשתיין כדי שלא תישן, כי העיקר הוא השינה. שימו לב למה שאומרנו בתהליך החיפוש הרוחני. יש בהתחלה בן אדם שחושב שכדי להגיע להערה רוחנית, הוא צריך לצום, להתענות, לסגף את עצמו. הבת מלך אמרה לו, אני מבינה שזה קשה לך, אבל העיקר זה השינה. מה זאת אומרת העיקר זה השינה? זה לא משנה אם אתה אוכל או לא אוכל, רק אל תישן. מה זאת אומרת, אתה תישן שהמוח שלך לא יהיה רדום, כאילו תזכור. תזכור את התכלית, תזכור מי הכי חשוב לך, תזכור את בת המלך. אתה יכול לישון, אתה יכול לאכול, רק אל תישן, שהמוח ימשיך להתרכז. אמר לו, ולא תשתיין כדי שלא תישן, כי העיקר הוא השינה. כאילו, אתה צריך להיות כל הזמן מרוכז על בת המלך, אתה כן יכול לאכול ולשתות וכו' וכו', אבל אל תישן. והלך ועשה כן. ביום האחרון, שוב פעם, ביום האחרון, היה הולך לשם, וראה מעיין הולך, ראה מעיין זורם. המעיין אדום, בריח של יין. שאלת המשרת, ראית שזה מעיין, וראוי שיהיה בו מים. בריח אדום, בריח של יין. והלך וטעם המעיין. מה הזהירה אותו? אמרה לו, תקשיב. אמרה לו, אל תשתה יין כדי שלא תישן. מה הורה בדיוק ביום האחרון? יין. אמר, אני חייב לטעום. איך יכול להיות? מה? נער עם מים? בלי, עם יין ולא מים? חייב לטעום. סקרנות, סקרנות. עוד פעם נפל. ונפל וישן מיד כמה שנים, עד 70 שנה. נרדם ל-70 שנה הבן אדם. והיו הולכים חיילים רבים עם השייך להם, מה שנוסע אחריהם, אז אוקיי, הוא נרדם, והתחילו לעבור לידו חיילים. והמשרת התמין עצמו מחמת החיילים. אחר כך הלכה מרכבה ועיבלות צו, ושם ישבה הבת מלך, ועמדה שם אצלו, וירדה וישבה אצלו, והכירה אותו.
הייתה מנערת אותו מאוד ולא ננער. אפילו הבת מלך באה להעיר אותו ולא צריך להתעורר. כאילו היא קרפה לידו והוא לא מצליח לקום. והתחילה לקבול עליו, התחילה להתלונן עליו, אשר כמה וכמה הגיעות ודרכות גדולות מאוד שהוא לא, זה כמה וכמה שנים כדי להוציא אותי, ובשביל אותו היום שהיה יכול להוציא אני ואיבדו. כאילו הגעת כבר לפתרון, ובשביל איזה לשתות יין, לאכול תפוח, איבדת את המהלך. והייתה בוכה מאוד על זה, כי יש רחמנות גדול עליו ועליי, שכל כך זמן שאני כאן ואיני יכולה לצאת. היא בכתה גם עליו וגם עליה, כי גם הוא מחפש אותה, וגם מחפשת לצאת. אחר כך לקחה מטפחת מעל ראשה, וכתבה עליו בדמעות שלה. כאילו עם הדמעות שלה, היא כתבה לו בכתב עם הדמעות, והניחה אצלו. ועמדה, וישר וכפתה ונסעה משם. אחר כך הקיץ ושאל את המשרת, איכן אני בעולם? עוד פעם הוא שאל, איך הגעתי לפה? וסיפר לו כל המעשה, ושחיילים רבים היו הלכו שם, והשתה כאן מרכבה, והשתה בוכה עליו, והייתה צועקת, יש שחנות עליו ועליה כנן. בתוך כך הציץ וראה שהמטפחת מונחת אצלו, ושאל, מאין זה? מה זה אומר? מה זה אומר בדימוי שלפעמים בן אדם בחיים שלו יש לו כמו את המטפחת שהבת מלך רשמה בדמעות שלה. זאת אומרת, זה כאילו יש דברים שמזכירים לו את האהבה של בת המלך. זאת אומרת, זה כאילו, זה כמו בת המלך כאילו מתחננת אליך, תוציא אותי. ושאל, מאין זה? והשיב לו שהיא כתבה עליו בדמעות. ושימו לב שפה זה ההתעוררות הייתה צריכה לבוא מצד המשנה למלך. זאת אומרת, המשרת לא טרח להגיד לו, תקשיב, יש פה גם את המטפחת, כי אם אתה לא תשאל, לא תקבל את התשובה. הוא לקחה והרים אותה כנגד השמש. תסתכלו משהו יפה בדימוי. רבי נחמן אמר כך, הוא לקח את המטפחת, על המטפחת היה כתוב משהו עם דמעות, הוא לקח את המטפחת, הרים אותה כנגד השמש. מה הכוונה הרים אותה כנגד השמש? הוא הסתכל מול השמש. מה זה בדימוי? שמש זה שכל. הוא כאילו לקח והתחיל להפעיל את השכל. וקרא מה שכתוב שם, כל קבלתה וצעקתה כנל. ושכעת איננה שם המבצר הנל. כי אם, עכשיו הוא צריך משהו חדש, כי אם שיבקש הר של זהב ומבצר של מנגליות, שם תמצא אני. אמר לו, עכשיו אם אתה רוצה למצוא אותי, אתה צריך לחפש הר של זהב ומבצר של מרגליות. עכשיו, מה זה אומר הר של זהב ומבצר של מרגליות? מה זה אומר הר של זהב ומבצר של מרגליות? אחד, בדימוי זה כאילו דבר שהוא בלתי מושג. שתיים, דבר שהוא מאוד יפה, הר של זהב. עכשיו, בדימוי זה כאילו, בדימוי שאומרים לך תחפש הר של זהב ומבצר של מרגליות, הכוונה תחפש משהו הכי יפה בעולם, אבל שלא נראה לך שהוא קיים. מה יכול להיות יותר יפה מהר של זהב ממבצר של מרגליות? אין משהו יותר יפה. אתה רואה הר שעשוי מזהב ועליו מבצר של מרגליות. אבל מצד שני, זה כאילו בלתי מושג. איפה אפשר למצוא הר של זהב ממבצר של מרגליות? תגיד שעכשיו אני אבוא להגיד לה, טוב, את רוצה למצוא את בת המלך? תחפשי, את רוצה את מושרת? תחפשי הר של זהב ממבצר של מרגליות. תגיד, תשמע, זה נשמע מאוד יפה הר של זהב ממבצר של מרגליות, אבל איפה לאחרונה ראית הר של זהב ממבצר של מרגליות? כאילו אין דבר כזה. עכשיו שימו לב לעוד משהו עוד יותר אפר, והשאיר שאת המשרת וניחו והלך לבדו לבקשה. עכשיו, הוא קודם עזב את הסוס, עכשיו הוא גם עזב את המשרת. עכשיו מתחילים להיכנס פנימה. זה כאילו, מה זה נקרא, הניח את המשרת, עזב את השכלים הקטנים, עכשיו התחיל לחפור פנימה. עזב את כל החפירות הקטנות, שאני רוצה להיות ערך עצמי, אין לי ערך עצמי, אני לא אוהבת את עצמי, כל השיגונות האלה. התחיל להיכנס פנימה לתוך הדברים הרציניים יותר. למה אני אומר ככה? כי השאלות, למה אני אוהב את עצמי, למה אני לא אוהב את עצמי, למה אני רוצה שאוהבו אותי, כל השאלות האלה, זה שאלות חיצוניות, זה רק המשרתים, זה רק ההקדמות כדי להגיע לפנימי יותר. והלך כמה שנים לבקשה, וישב עצמו, עכשיו תקשיבו אותו, וישב עצמו, שבוודאי, ביישוב, לא נמצא הר של זהב, במבצר של מרגליות, כי הוא בקיא במפת העולם. על כן, אלך אל המדבריות, והלך לבקשה במדבריות כמה כמה שנים. מה זה אומר? זה מדבר על הבן אדם, שכשהוא מחפש את העושר המוחלט, אז הוא כבר בקיא במפת העולם. זאת אומרת, אני כבר מכיר איך עובד העולם הזה, ואני יודע שהר של זהב, מבצר של מרגליות, פה אין דבר כזה. פה בביזנס, בעולם הזה, בשום מקום אני לא יכול למצוא של מרגליות,
איפה אולי, מה זה נקרא בקיא במפת עולם? הכוונה מכיר את החיים, יודע שבחיים פה אין לך שום דבר שיכול לתת לך עכשיו. זה כאילו כמו בן אדם אומר, אני רוצה עושר מוחלט. הבת מלך אומרת לו, אתה רוצה עושר מוחלט, תחפש עכשיו של זהב ומצא של מרגליות. והוא אומר, אני כבר יודע שפה בעולם אין את זה, אבל כן, אלך אל המדבריות. בוא נלך למדבר, מה זה מדבריות? למקומות שאין שם בני אדם. בוא נתחיל לחשוב בצורה הכי לא הגיונית בעולם. מבינים מה זה מדבריות? המקום שאין בו בני אדם. זאת אומרת, אם את רוצה עושר, אם הבן אדם רוצה עושר, צריך, העושר המוחלט, האולטימטיבי, מה שזה לא יהיה, צריך לחפש אותו במדבריות. מה זה אומר במדבריות? במקום שאין שם בני אדם. בחשיבה ששום בן אדם לא חושב ככה. והלך לבקשה במדבריות כמה וכמה שנים, כאילו, והכל זה תהליכים של שנים, והלך למדבריות, כאילו במשך שנים, הלך בתוך המדברים לחפש, בתוך המדבריות לחפש בחשיבה לא הגיונית את בת המלך. עכשיו נעשה הפסקה ונמשיך.